אהלן, אני אמיר בורשטיין, ואני חובב סאונד. והיום בסרטון הזה אני אספר קצת על איך בניתי את הסט החדש של הרמקולים שלי, שהם do it yourself, רמקולים עשה זאת בעצמך, מבוססים על קומפוננטות שאפשר לקנות באמזון, ועל קרוס אובר שבניתי לבד, שקומפוננטות שלו, את הרכיבים שלו אפשר לקנות באתר מאנגליה או באתרים אחרים, ולהרכיב לבד. ובעצם אני מקווה שהסרטון הזה יגיע לאנשים כמוני שאוהבים סאונד, אבל לא רוצים לשלם 20,000, 30,000 שקל או לא יכולים, על סט של רמקולים, והם השקיעו 3,000-4,000 שקל בקומפוננטות ובבנייה עצמית, יגיעו לו פחות או יותר לאותה איכות, לדעתי. כן. אז אני כבר שנים חובב סאונד, ומזמן כבר עברתי את הרמה שאני יכול להרשות לעצמי, אני נהנה מרמקולים ברמה שאני לא יכול להרשות לעצמי, אם קונים אותם בחנות, אז אני בונה לבד. הסט העכשווי שנראה פחות או יותר ככה, זה הקופסה של הטראבל והמיד, הטוויטר והמיד, ויש פה עוד קופסה לבאס. יש כמובן סט מורכב משני רמקולים, הרמקול הזה והרמקול הזה, גם פה יש מיד, טראבל, מיד ובאס. אז הסרטון הזה אני אסביר את כל תהליך הבנייה, מהבחירה של הקומפוננטות והזמנה של מאמזון. יש גם לינקים אפילייטס בדסקריפשן פה למטה, דרך הבנייה של התיבה, דרך הבדיקות שעשיתי. הרמקולים האלה מבוססים על קומפוננטות שהיו לי כבר מרמקול קודם, ופשוט הפסיק לרגש אותי, אז היה צריך להתחדש. ואפשר לקנות אותם באמזון, הם קומפוננטות של דייטון אודיו ושל ויפה, ידועים מאוד. שתי חברות מאוד ידועות, ואפשר לקנות ולהביא לארץ ולהרכיב לבד, לבנות לבד את התיבות ולהרכיב. זה כמובן גם כיף, וגם אחרי זה כיף להסתכל על מה שבניתם וליהנות מזה. והרבה יותר זול, חמישית בעלות. זהו, אז בואו נראה את התהליך. טוב, אז איך התחלנו? התחלנו עם רמקולים שבניתי ב-2014, ואחרי זה שדרגתי ב-2020. פלור סטנדינג 3-way עם שני אלמנטים של באס סינים, ויפה, טוויטר ודייטון אודיו מיד. רמקולים מורכבים מאוד, עם תעלת באס ריפלקט קדמית, מאוד אהבתי אותם, הבדיקות היו מעולות ודי ישרות, עם באס מאוד מודגש וטראבל מודגש יחסית, מאוד אהבנו אותם, הבעיה שהם היו גדולים, פשוט פיזית גדולים, תפסו הרבה, מילאו את כל החלל, רצינו משהו יותר קטן. ההשערה הייתה רמקולים ש-high-end speakers, array, או professional speakers, שבהם כל אלמנט מקבל תיבה משל עצמו. ובסוף הגעתי לדיזיין הזה, עם סטנדים שעומדים מאחורה ומחזיקים את האלמנטים של המיד והטוויטר, ויש תיבה נפרדת לבאס. זה פחות או יותר מה שחשבתי עליו. עכשיו, התחלתי בתיבה של המיד והטראבל, תיבות פשוטות מאוד, בערך 35 סנטימטר או 40 סנטימטר על 13 סנטימטר, או 15, משהו כזה. בניתי להם גם סטנדים יפים, שיאפשרו להעמיד אותם בגובה העיניים, ויאפשרו גישה מאחור לפורטים. בדקתי כמובן עם המיקרופון הביתי שלי, והתוצאות היו בין 200 ל-20,000 מאוד ישרות. בדקתי גם את שתיהם ביחד, כל אחד מהם בנפרד את שתיהם ביחד, וקיבלתי תוצאות מאוד מאוד ישרות ומאוד מאוד יפות. ואז חיברתי אותם בנוסף לסאבוופר שהיה לי, וגם ראיתי יופי של דבר. השלב הבא היה לעבור על האלמנטים של הבאס, על התיבות של הבאס, תיבות קטנות יחסית, לא מאוד גדולות, עם שהבאס יורק לכיוון הרצפה, ויש פורט לכיוון המשתמש, לכיוון המאזן. התיבות הושלמו, והן נצמדות בעצם לסטנדים שמחזיקים את התיבה של המיד והטראבל. בדקתי את הכל ביחד מול המיקרופון, וקיבלתי עקום מעבר מאוד יפה, עם קצת באס באזור ה-50-60, הרוב באזור ה-70 הרץ. את כל השאר הסאבוופר שלי ממלא, ואין לי שום בעיה עם זה, שומעים מעולה, שומעים מאוד מאוד נקי.
קרוס אובר, תכננתי אותו, את כל הפרויקט הזה תכננתי בעזרת AI גם כן, השתמשתי ב-AI של גוגל, ג'מיני, ופה זה היה בעצם הקרוס אובר, היה משהו שפעם ראשונה עשיתי. עד היום קניתי קרוס אוברים, הפעם בניתי. עכשיו מבחינת הפינישים, אז חשבתי על לבן, חשבתי על אלון טבעי, חשבתי על שחור, ובסוף בחרנו באלון ולא באורן, וצבעתי את כל הרמקולים לכיוון האלון הטבעי, ככה שגם יראו את הטקסטורה של האלון, של האורן, וגם יהיה צבע של אלון, שמתאים לכל שאר המוטיב חוזר אצלנו בבית. גם הסטנדים קיבלו צבע, והקרוסוברים הותקנו מאחורי הסטנדים. ככה זה נראה בסופו של דבר, ובואו נעשה לכם סיבוב מסביב לרמקול. מבחינת איכות בנייה אני לא מרוצה 100%, אבל זה בסדר, זה עובד, זה יציב. זה נחמד, את החוטים של הרמקולים אני כמובן אחליף, יהיו שם חוטים יותר טובים, זה לא סופי, זה הקרוס מהצד האחורי שלו. הרכיבים לקרוס נקנו באתר באנגליה, יהיה קישור בדסקריפשן, זה האלמנט של הקופסה של הבאס עם הפורט הקדמי, והבאס נמצא בעצם למטה. הוא יורה לכיוון הרצפה, וככה אני מקבל הגברה קצת של הבאס בחלל. הרמקולים נשמעים מאוד מאוד מאוזנים, מאוד מאוד מאוזנים. הקרוס, נקודת החיתוך הראשונה שלו היא 300 הרץ, נקודת החיתוך השנייה שלו היא 3 קילו הרץ, וככה אני יושב יפה מאוד לכל האלמנטים. יש שם בורג אחד שמחבר בעצם מהדק את התיבה של ה-2WAYS לסטנד, וודא שלא תיפול לי קדימה, תיפול לי בכלל. זהו, זה הרמקול השני, ככה זה נראה בסך הכל. ויש כבר מחשבות על הדיזיין הבא, כי ככה זה do it yourself, אתה כל הזמן חושב על הדבר הבא. הדבר הבא יהיה קופסה אחת כנראה, של אלמנט באס שיורד לכיוון הרצפה, ומיד וטראבל לכיוון היוזר. אז אם הגעתם עד עכשיו, אולי יעניין אתכם לראות את התהליך ההרכבה הסופית והסידור של הרמקולים. זהו, אני אפסיק לדבר, ואתם יכולים לשמוע, לראות, לעבור הלאה. הכל פה במהירות גבוהה, או כמעט הכל במהירות גבוהה, כדי שעוד ישתעממו. זהו, בואו נראה, זה אפשר גם לדלג הלאה.